שרף. תעלה למעלה. אוי, זה חזק, איזה חזק. תראו הוא מדלג, אתם יכולים לראות ממש דילוגים על הכיף כיפק. אין לי כוח. נגמר לו הכוח? לא יכול להיות. לילד בגיל שלך בין 12 נגמר הכוח? לא, 11. 11, סליחה. 16, את האמת 16. לא, 18. תכלס עוד מעט הוא מתגייס. דופק את הראש בוויטרינה, הנה אתם יכולים לראות. לדפוק את הראש. הנה, אתם קולטים? הנה, דופק את הראש. אבל עבריין קטן. בסדר, אתם רואים גם לפי הכובע. באמת, הנה, אתם רואים? כמו שאתם יכולים לראות. עבריין. הנה, מצא סיגריה. עכשיו העבריין שותה. איך המים? הבנו. לא משהו. טוב. זהו, זה מה שיש לך לספר. כן. מה עוד יש לך לספר חוץ לי? תעלה פה במדרגות נראה אותך. תקפוץ מהגשר. מה מצאת? הוא מצא פיצה, הוא מצא שלט של פיצה. הנה עכשיו הוא שצורף את זה, זה מגנט, אסור לשרוף מגנטים.